אנחנו, יש לנו עניין של שבת זכור. מרן אומר לנו בשתי מקומות בשולחן ערוך שזכור ופרה דאורייתא. לכאורה הוא לא מתכוון לומר שזה באמת ככה. בוא נסתכל רק על פרשת פרה אדומה. איך ייתכן לומר שפרשת פרה אדומה דאורייתא? מי אומר את זה? זה נוסחה של מרן בדברי התוספות. בתוספות שלנו זה לא כתוב. זה נוסחה של מרן בתוספות, ומצאו עם הזמן שבאמת יש רשב"א ורבי יהודה החסיד שככה גורסים בתוספות. הכל פנים גרסה בתוספות. חוץ מזה אף אחד לא. אז מה, אז ככה ההלכה שזה דאורייתא? בגלל שיטה יחידה, גם זה נוסח בשיטה יחידה של תוספות, ככה זה נהיה דאורייתא? פרשת פרה דאורייתא. האם זה ככה באמת? הייתכן לומר שבאמת מרן פוסק פרה דאורייתא? זה שיטה יחידה בכלל. הוא הביא את זה בתורת חומרה. אבל לא שבאמת הוא סובר את זה, אלא בתורת חומרה. שתי הלכות הוא מביא, בקוף ממוו של לקרוא שתיים מקרא ואחת תרגום, יחד עם החזן לא לקרוא בשעה שיש זכור ופרה, לחשוש למאן דאמר דאורייתא. עוד הלכה הוא מביא לנו את דברי תרומת הדשן. תרומת הדשן אומר, בני היישובים, שאין להם מניין, צריכים לבוא למקום שיש בו מניין בשבתות הללו, כדי לשמוע פרשות הללו שהם מדאורייתא. זאת אומרת, הוא מחמיר שהם יבואו ליישוב לשמוע קריאת התורה במניין. מה מדובר? שיש להם ספר תורה. אין להם מניין. אז בשביל מניין, הוא אומר להם שהם יבואו. תרומת הדשן ככה אומר, זה היום היה בדף יומי של היום, במסכת ברכות דף ממזיין עמוד ב', הגמרא אומרת שרבי אליעזר שחרר את העבד שלו למניין, לעשרה. אומר הראש, בשביל מה? בשביל מצווה דרבים הגמרא אומרת. איזה מצווה? מה המניין? דרבנן? שזה עושים מצווה דאורייתא של העולם בהם תעבודו? הגמרא אומרת, מה זה השאלה? זה השאלה בגמרא, בגמרא מתרצת היה שתיים, אבל לכאורה זה הוואמנה בסוגיה, זה שאלה איך ללמוד. זה מחלוקת עד להלכה למעשה, נו, זה מחלוקת, נעזוב את זה עכשיו. אבל אם מגיע, אז אומר הראש, שנקדשתי בתוך בני ישראל זה דאורייתא. מה? כן, משחרר אותו, נהיה יהודי, כל דבר. גיור בכפייה, תודה רבה. גיור בכפייה זה קיים רק בעבדות. עבד זה גיור בכפייה, אין אף מקום בתורה גיור בכפייה. גיור בכפייה שקיים בעולם זה רק על ידי עבד. בסדר? אוטומט. אין תהליכים. הוא צריך לעבור טבילה. צריך לעבור טבילה, אבל בעל כורחו זה קורה לבד. הוא צריך גט שחרור גם. ברית הוא עשה לה כבר, הוא כבר גייר אותו עם טבילה וברית. הוא הפך להיות כמו אישה, יהודי כמו אישה הוא הפך להיות. עבד כנעני חי במצוות כמו אישה. בזה שהוא משתחרר, הוא הופך להיות ישראלי לכל דבר. בסדר? אז אם כן, אומר תוספות, אומר הראש, ודוחק לומר, שמדובר בשבת זכור, שהוא בעשרה מדאורייתא. ומרן פוסק את זה, בעשרה מדאורייתא. לא רק שזכור זה דאורייתא, גם צריך מניין. אוקיי, חידושים גדולים. וגם פרה צריך דאורייתא מניין? ודאי שלא, מאיפה הבאת את זה? וכי הוא אמר לי את זה על פרה? כאילו, אתה מבין, יש פה חידוש על חידוש על חידוש. פרה עשרה דאורייתא גם? הוא אומר לי, בני המושבים יבואו לעיר. ובתורת חומרה הוא אומר את זה, לא שזה ממש חיוב ממש. בפרט שהיום יש לנו תוספות ראש. תוספות ראש זה ספר נפלא שמצאו כתב יד אחיד בעולם בספרד, על חלק ממסכתות הש"ס, לא ממש הכל יש לנו, אבל זה ספר נפלא ביותר. הוא מוסיף, זה הראש היה לו שתי פרצופים נקרא לזה. היה לו פרצוף אשכנזי שזה תוספות ראש. את כל דברי התוספות שיש בעולם, הוא כתב אותו בצורה של הלשון המיוחדת שלו. לראש היה לשון מיוחדת של הסבר, מה שאין לאף אחד אפשר לומר. ממש, היה לו כושר הסבר והוא כותב, שהוא כותב תוספות, אז הוא מוסיף עוד כמה מילים פה ושם, וזה נותן הבהרה אחרת לתוספות. עד שכדי כך שהיום הוציאו שסים מיוחדים, שס נהרדעא
וכדומה, אם קוראים לזה מוספי תוספות. שמו על הגיליון בשס תוספות מתוספות הראש להסביר איזה מילים הוא הוסיף לתוספות, ואז התוספות מקבל צורה, בהירות. שם כתוב מילים אחרות. במקום לכתוב שהם בעשרה דאורייתא, הוא כותב שהוא בעשה דאורייתא. הוא מורה את הרש, נגמר הסיפור. זהו. ממש תגלית מעניינת. לא, לא, הוא לא משתחרר. זה הגמרא דנה, אם נשים מצטרפות. הדיון בגמרא, אם נשים מצטרפות או לא. אומרת הגמרא, עבד זה כמו אישה. רואים שהוא שחרר. אומרת, רצת הגמרא למי שאומר שנשים מצטרפות, אז גם עבד מצטרף. רצת הגמרא, מדובר בשהיה שתי עבדים. אחד יצטרף ואחד יצריך שחרר. זה דיון בגמרא, נשים אם מצטרפות או לא. אז זה דיון דרך אגב כזה, נכנס לגמרא שמה. אז מכאן לומדים, תוספות לומד, גם תוספות לומד למניין, רבי נותן. וזה הרי המוכחת מהגמרא, הוא צודק, מה? הגמרא מדמה זימול למניין. רבי ליעזר לא שחרר את, מי זה היה רבי ליעזר? רבי ליעזר לא שחרר את עבדו, מה? לא שחרר את עבדו בשביל זימון, בשביל מניין, מניין. אז הגמרא מדמה מניין לזימון. אומר רבי נותן, מכאן ראיה שקטן מצטרף למניין, לא, אישה לא מצטרפת לזימון, אבל קטן, לא, הלכה בעריסה לא, הלכה בעריסה לא, זה ודאי לא, אבל קטן מצטרף למניין, זה שיטות חזקות מאוד, זה פשט הסוגיה, מה פירוש? זה ראיה חזקה מאוד של רבי נותן. אבל איפה מצאנו שמישהו מצטרף קטן למניין? נו, מה, זה הזוכר דיברנו בזה? באיזה הלכות? בהלכות אלול, באלול דיברנו בזה. אבא, אבא גם דיבר בזה. מרן? אנחנו מחמירים, אנחנו אוהבים להחמיר, אבל... בואו נחזור רגע, אם אתם רוצים בכל זאת, ניגע בנקודה. וככה, מרן מחמיר בזה, ואומר שיש ראשונים שמתירים לצרף קטן למניין, ומרן אומר שההלכה לא כמותם ואסור. הרדב"ז טוען, בתשובה מכתב יד שעכשיו יש לנו אותה, חלק ח' קוראים לזה היום, אומר שיות ששוט מן השמיים כותב שקטן מצטרף למניין, לכן הלכה ככה, שוט מן השמיים יכריע במחלוקת ראשונים. ככה אומר הרדב"ז בתשובה. את הרדב"ז הזה היה למי... לרב ראובן מרגליות, הוא כותב את זה בהערות על שוט מן השמיים שלו, סבא כותב עליו, אני לא מאמין שיש כזה דבר. זה מה אכפת לך? אני מספר סיפורים, אל תקשקשו את הסיפורים. ובגיליון עכשיו יצא אבי עומר עם גיליונות, ואז הוא כותב, נכון, היום יצא כבר כתב יד של התשוט הרדב"ז מכתב יד, וזה כתוב שם, נכון. עכשיו הרדב"ז יש לו עוצמה הלכתית כבדה בנושא של הכללים של קבלה ופשט. ש"ס וזוהר הלכה כש"ס, וכל הכללים האלה מגן אברהם העתיק אותם, הכנסת הגדולה העתיק אותם מדברי הרדב"ז. וזה פסיקה ידועה בסימן כ"ה, כל הכללים קבלה ופשט, הלכה כפשט וכדומה, זה הרדב"ז, הוא בעל הבית של הכללים האלה. והוא אומר לי שכשיש מחלוקת בהלכה, פשוט מהשמיים יכריע. כמו שיש מחלוקת בראשונים, הזוהר יכריע, כמו שמרן פסק בסימן קמ"א, הוא אומר ששוט מהשמיים יכריע, ולפי זה קטן מצטרף לעשרה. יותר מזה, אבא טען טענה חזקה מאוד. אומר, מה נידון אם קטן מצטרף למניין או לא? מה השאלה? מה השאלה? תחשבו אתם, מה השאלה? אם יש שכינה או לא? זו שאלה שמימית. זו שאלה פיזית. אז השמיים יכריעו. בשמיים יכריעו. למי הכוח להכריע, למי הכוח להכריע אם יש פה שכינה או לא? אם השמיים אומרים לי שיש, אז אתה יכול להגיד לי שלא? אני אגיד לו עם גמילתא, שבזה בשמיים כן פוסקים. לא בשמיים היא, שזה אין מחלוקת. נגד ההלכה ברורה, אבל ברגע שיש מחלוקת ראשונים, ואנחנו לא יודעים להכריע, לכאן ולכאן, אז אני אגיד לך באמת שהשמיים הכריעו. שבאמת שכן. אז מה, אנשים הספרדות בכל מילה שעזר גרמה? לא, לפי זה באמת זה סיבה חודה. לכן החידה הלך עם זה. החידה הלך המציא את הכלל הזה מדעתו, נכון? והוא לא ידע שזה רדב"ז מפורש, זה ראיה לחידה. החידה כבר הוא חשב על הכלל הזה, שפשוט מהשמיים יכריע במחלוקת פוסקים. הוא חשב על זה. בקיצור, יש לנו התייחסות לפשוט מהשמיים בצורה מיוחדת לפי כל התגלית החדשה הזאת. אבא אמר ככה. שלכתחילה אנחנו לא מתעסקים עם זה, אבל אם יש מושב שיש שם רק קטן, תשע וקטן, לצרף. כן. אבל אם יש שם רק
אבא ככה סיכם. בכללי, הוא אומר, זה עיקר הדין, זה ככה נראה מאוד משכנע, שקטן מצטרף. אז אנחנו אומרים לא לעשות חזרה, אתה יודע, למעט מברכות לבטלה, אנחנו עושים חזרה, עושים קדושה, קדושה תגיד, קדיש תגיד. בסדר? בבית ברירה, תראה, לכתחילה לא, אנחנו לא מחפשים בעיות, אבל תשמע, יש פה תגלית רצינית, וזה משמעותי, יש לזה משמעות מאוד מאוד לסיפור הזה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. בחילה אבא בזמנו אמר שאם המחלוקת היא במציאות... נכון, נכון, זה במציאות פה. אבל לפי ישות מן השמיים יש הרבה פסקים שלא מסכימים איתו. נכון, אבל פה זה במציאות. אבא מוסיף שזה, כן, אם יש חינה או אין שינה. זה המחלוקת. יש לנו גמרא מפורשת במסכת מנחות. הגמרא במסכת מנחות אומרת שטלית פתולה ופתורה מציצית. נכון? כלי מנה פתורים מציצית. אבל בר הרב קטינה ואמר לו המלאך, ככה המגמרא אומרת שכולם אומרים שפתורים מציצית. בא המלאך אומר לו, מענישים בשמיים, בעידנא דריתחא מי שלא לובש ציצית. וככה נפסק להלכה שחייבים לבוש ציצית. מי אמר לך שחייבים לבוש ציצית? כל התנאים והמוראים שם בסוגיה אומרים שפטור. אומר לך, בגלל שבמלאך בשמיים אמר לי שכן, אז איפה הלך לו בשמיים מי? כי התירוץ הוא ששם מענישים, אתה יכול להתווכח על המציאות? הוא מספר לך סיפור אמיתי, שמענישים. אתה אומר, לא, אני אחליט שלא יענישו. זה לא הולך ככה. זה בשמיים, זה ככה. מובן? אם זה דבר שתלוי לשמיים, שאלה אם מענישים או לא, מה אתה מתווכח? מה שייך להתווכח על דבר מציאותי, זה מציאות בשטח. קיצור, נשאיר את זה ככה ונתקדם. זה דרך אגב של האגב של האגב הגענו לזה. מה עכשיו פה אנחנו? עוזרים לעניינים. סבא היה מאוד מטריע בערב, בזמן שהוא היה קורא את הפרשה, לחבר. כן, סבא, סבא. אני מביא נתונים, רגע, אני לא, התחלנו את השיעור, אבל רק התחלנו. פרה גם, אנחנו מחמירים. גם מרן שאמר את זה, הוא אמר את זה בתורת חומרה. מה ראיה? חייבים לומר, תשמע, תחשוב קצת, מה קורה פה? תרומת הדשן, אז קודם כל לומר, בעשרה דאורייתא על זכור, על פרה, איך אפשר לומר? בעשרה על זכור, מה אמרנו? שתוספות ראש אומר אחרת. נכון? ומה עוד יש לנו? התרומת הדשן אמר את זה לכולה ולא לחומרה. מה פירוש לכולה? הוא אומר שאם אדם קשה לו להגיע גם בפורים, וגם בשבת זכור, אז מתי יגיע? אומר יגיע בשבת זכור ולא בפורים. לקרוא מגילה ברוב עם ולא ביחידות בבית זה עניין גדול. מבטלים תורה למקרא מגילה. למה פירוש מבטלים תורה למקרא מגילה? בשביל לקרוא ברוב עם, נכון? ככה הלכה? בשביל לקרוא ברוב עם מבטלים תורה. להיות במעמד הגדול הזה. האדם הזה במושב, יש לו מגילה או אין לו מגילה? יש לו. אני אומר לו בוא לעיר. למה אתה צריך לבוא לעיר? כדי שזה יהיה ברוב עם. לא תקרא ביחידות מגילה. בוא להעיר. אז אומר לך, אם יש לי שתי אפשרויות לבוא, או שבת זכור או מגילה. אין לי אפשרות שתיים לבוא. מה עדיף? אומר הרב תרומת הדשן, עדיף שבת זכור לבוא להעיר, מאשר לבוא במגילה. את זה מרן לא פוסק לי. מרן מה אמר לי? מרן אמר, יש לומר לבני המושב יישובים שאין להם עניין לבוא. אבל תגיד לי שבמקום מגילה, שעדיף ממגילה, את זה לא סיים מרן. למה לא סיים מרן? כי זה רק לחומרה ולא לכולה. אבל באמת, אם יהיה לי מצב של או מגילה במניין, שזה ממש מן הדין, או עניין של זכור, שזה חומרה לשיטה מסוימת, אני אגיד לך שמגילה עדיף אולי. מרן לא פסק את זה, מרן העתיק חצי לשון, העתיק את תרומת הדשן רק חצי, צריך להחמיר להגיע לעיר, אבל לא במקום מגילה. אתה רואה שאמר את זה בתורת חומרה, לא מן הדין. זה ההסבר בדעת מרן לדעתי. ועוד מרן מה אומר לי? יש שומרים. מה זה יש שומרים? להרמוז לך שזה לא הלכה אמיתית. זה חומרה. תחשוב על זה. יש שומרים. תדאג לצאת לדרך חובה דאורייתא. יש שומרים. אבל להגיד שזה דאורייתא ממש, זה לא חייב להיות. למעשה, יש בזה דיונים ארוכים. האם זכור בזמן הזה דאורייתא דרבנן? הראשון שמפקפק בזה לומר שזה לא דאורייתא, לא פחות ולא יותר. זה החינוך בעצמו. ספר החינוך נוטה לומר שזה דאורייתא, והוא מפקפק בזה, הוא אומר, מאיפה יצא לך קריאה לפני פורים? הרי פורים היה בסוף בית ראשון, בסוף החורבן, לפני בית שני. בבית ראשון, קראו זכור לפני פורים? לא היה מושג כזה פורים בכלל, לא היה חג הפורים בבית ראשון. אז מתי קראו זכור? מה תאמר לי?
מה הם קראו? פעם בשנה בכית יצא? הרי במערבה היו קוראים בתורה פעם בשלוש שנים. כן. הוא אומר, אז אתה מחייב אותי, אז שוב, גם אני אצא בכית יצא. מה אתה עושה לי סיפור מזכור? אם אתה כבר עושה, אומר שאפשר לצאת בכית יצא, אז אני אצא בכית יצא גם כן. אתה אומר לי, וזה שיטת האשכול והסמק, יש חמש ראשונים שאומרים את זה, שיש חיוב לקרוא דווקא שבת לפני פורים. כן? מאיפה זה נחת עלינו? איפה? מאיפה זה בא? אם נאמר, מה היה בבית ראשון שואל? הוא שואל על חינוך, מה היה בבית ראשון? מובן? זה קושיות, זה קושיה גדולה מאוד, מעניינת. ובוא נתקדם. בוא נתקדם. למעשה, הרבה, יש שיטות הרבה שאומרים שזכור, שזכור זה דרבנן. אור לציון טוען שדעת הרמב״ם שזכור דרבנן. למה? הוא אומר, למה הוא שם לי את הדין שקריאת זכור בארבע פרשיות, בהלכות קריאת ספר תורה. הוא לא שם לי את זה בהלכות מלכים, בדין של זכור של מחיית עמלק. שם אומר, מדין מחיית עמלק, יש שתי מצוות עשה ואחד לא תעשה. זכור ותמחה, ויש לא תעשה שלא תשכח. ממה ששם לי את זה בארבע פרשיות, משמע שהוא לא סובר כך. גם הרב מזוז. הוא אומר שזה דרבנן. למה הרמב״ם שם את זה בהלכות קריאת ספר תורה, ולא בהלכות מלכים של מחיית עמלק? משמע שזה דין של דרבנן ולא דאורייתא. סתם כמו כל ארבע פרשיות, לא שיש בזה דין מיוחד של זכור. גם הרב מזוז יש לו מאמר בזה, יש לו ספר סנסן ליאיר, סימן ג', הוא מוכיח מכל מיני ראיות גם כן, שהרמב״ם סובר שזה דרבנן. בדעת הרמב״ם זכור דרבנן. מי שרושם הראשון בדעת הרמב״ם שזכור דרבנן, זה ספר חרדים. ספר חרדים אומר שזכור זה מצווה תמידית ולא צריך ספר תורה. כל רגע ורגע שאתה זוכר את מחיית עמלק אתה מקיים מצווה דאורייתא. ואומר שככה היה מנהג בספרד בקדמונית, שהיו אומרים יש מר רבה, הרי מה פרושה יש מר רבה מביא את הספות בברכות ג' שם מחזור ויתרי, יש מר רבה, השם יודקה יהיה גדול, אין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחה זרו של עמלק. יש מר רבה, אומר אם כן שאתה אומר יש מר רבה, אתה מקיים מצוות דאורייתא של מחיית עמלק. ואומר והמנהגם שלהם היה ככה, בשעה שהשליח ציבור אומר יש מר רבה, הציבור כולו אומר כי יד על כסייה מלחמה להשם העמלק מדור דור. כל הציבור אומר את זה כשהחזן אומר יש מר רבה. ככה אומר, מחיית עמלק, כל קדיש וקדיש אתה מקיים מצוות מחיית עמלק. אז אומר זה דאורייתא כל רגע ורגע, אבל הקריאה בתורה שבת לפני פורים זה תקנה אחרונה של אנשי כנסת הגדולה, כמו כל ארבע פרשיות, אבל לא שזה מהתורה. אז מצד אחד הוא מחמיר עליי יותר מדי, הוא אומר לי כל דקה ודקה זה מהתורה, מצד שני עצם הקריאה היא דרבנן, זה ספר חרדים במפורש בדעת הרמב״ם, ברור? זה ככה, מה? זה לא מחיית עמלק, זה זכירה. כי יד הכסייה, ככה אני אומר לך, זכירה זה מספיק, בשביל לזכור זה מספיק, יש מחייה זה, לזכור זה מספיק. כשאני זוכר, מדבר איתך עכשיו, זוכרים את עמלק, זה מספיק. צריך מדברים על עמלק. מדברים על עמלק. לחשוש למי שאומר שכן, בתורת חומרה. לא בתורת אמת. שוב, אני כן מקיים מצווה מהתורה. אם אני אומר שזה מצווה תמידית, אז אני מקיים מצווה מהתורה. אבל לא שזה חיוב עם ספר תורה, הבנת? כל פעם שאני מדבר על עמלק ואני קורא אותו, ויש גם שיטות בראשונים. מה כאן אני חושב שהוא אומר? שכשקוראים מגילה מקיימים מצוות מחיית עמלק. מדאורייתא. הוא אומר בקריאת המגילה שאתה קורא, אתה מקיים מצוות מחיית עמלק דאורייתא. לא, סמק אומר את זה. ככה אני חושב, אני לא זוכר טוב בדיוק את השם, אני ככה בראש. אחד מהראשונים אומר ככה, שכשקוראים מגילה זה גם מחיית עמלק. כל עניין של המן והעמלקים, ואתה מדבר על עמלק, זה דבר שהוא מצווה מהתורה. מה שאמרו צריך ספר תורה, ומה שאמרו שבת זכור, זה נראה שזה יותר דרבנן, לא דאורייתא. עכשיו החינוך עוד, נתקדם עוד שלב. מי שיוחס שהיום זכור דרבנן, זה הבן איש חי. כמו שהעריך בזה הרב זלחה בתפארת יוסף. בהתחלה הבן איש חי כתב זכור דאורייתא, וגם בתורה לשמה יש לו תשובה בזה. ספר האחרון שלו זה ספר ידי חיים. זה נתפס לפני כ-20 שנה מכתב יד.
ספר מאוד יפה, בספר דרך חיים, הבן ישחי כותב, שזכור בזמן הזה דרבנן, למה? כי סנחריב בלבל את כל האומות, ואנחנו לא יודעים מי זה המלאק, אז איך יכול להיות זכור דאורייתא? מה זכור דאורייתא? שזה אקטואלי, היום שזה לא אקטואלי, אז אין על מה לדבר בזכור דרבנן. אוקיי, זה הסברים, שאלה פה תכלס, ככה לומד הבן ישחי, בסדר? בן ישחי המסקנה שלו שזכור דרבנן. עכשיו, כאן אנחנו נכנס קצת לעומק. נפקא מינה הגדולה פה, אם זכור דרבנן או דאורייתא. אנחנו נוסדר פה לגבי הברכה. זה הפסק או לא? מה? האנשים שדרים פה הם שייכים לבית כנסת, הם בטלים למקום הזה. זה לא אותו מקום, זה גג אחר. כן. אבל זה חצר, וחצר גם לא פותרת אותי מברכה. תכוון כוונה נגדית שכשאתה יוצא מפה ואתה חוזר, שאתה תברך שוב. הכי טוב לעשות כוונה נגדית. חוזרים לעניינים. פיקוח נפש. כן, הכל בסדר. אין בעיה. עושה כוונה נגדית הכי טוב. יאללה, בוא נמשיך. עכשיו יש לי כאן, אנחנו נפקמינה גדולה, מה נפקמינה? נפקמינה לנשים בזכור. האם נשים חייבות בזכור או לא? אם זה דרבנן, הן פטורות לגמרי, כמו כל קריאת התורה. אם זה דאורייתא, יש מקום לחשוב שהן חייבות. עכשיו, החינוך... אולי, בוא נתחיל לדון. אם זה דאורייתא, יש מקום לדבר, אבל אם זה דרבנן, אין מה לדבר. דאורייתא, יש שם לדבר. בוא נתחיל. לא, למה גרמה? כי זה רק בשבת, זה לפני פורים. לא. מה לא? כל יום, כל יום. מתי כל יום? לחשוב על אנשים. לחשוב, מותר לאנשים לחשוב על עצמם. אבל לא לבוא לבית כנסת, לחייב אותם. קרה מחדרו וקרה מחופתה, יוציאו. רגע, חבר'ה, בלעתם את הכל. תנו לנו לדבר. תנו להוריד את זה בשלבים בצורה מסודרת. רגע. לאט לאט. אומר לי ספר החינוך, הוא הראשון היחיד שמדבר בזה, והוא אומר לי שנשים פטורות לדעתו, הוא אומר שהן פטורות מנשמו הזכור. למה? הוא אומר חידוש, חידוש גדול שקשה להגיד אותו, אבל ככה הוא אומר. הוא אומר, יש לנו כאן שתי מצוות עשה, זכור ותמחה. הוא אומר, זכור תלוי בתמחה. מי שמחויב בתמחה, זכה בזכור. מי שפטור מתמחה, כמו אישה, שאליו בנות מלחמה נהנו, פטור מזכור. אז... ממתי שמענו ששתי מצוות עשה מדאורייתא אחת תלויה בשנייה? מה זה צריך להיות? שתי מצוות נפרדות, זכור ותמחה. היא פטורה מתמחה, הבנתי, אבל למה היא פטורה מזכור? מי אמר שזה תלוי זה בזה? יותר עמוק, יותר עמוק. עוד, לא, אני אתן לגבר. ואז זה אור לציון וגם בגיליונות של נביא עומר מאירים, שזה הולך כנראה לשיטה שדרשים לנו טעמא דקרא. רבי שמעון אוחז, דרשים לנו טעמא דקרא. זו שאלה גדולה בהלכה. האם נפסק שדרשים טעמא דקרא או לא, ממש מחלוקת עד אחרוני אחרונים בדעת הרמב״ם. אבל יש מקום לומר שאם כתוב מפורש בפסוק את הטעם, לכולי עלמא דרשים טעמא דקרא, זה המסקנה. פה אצלנו זה כנראה הסבר של החינוך, התורה אומרת זכור את אשר עשה עליך עמלק, תמחה. זה מפורש כאילו כתוב בפסוקים, כל הטעם שזכור זה כדי שתמחה. ככה הבין החינוך, זה להסביר את הראשון החינוך, הוא ראשון, אנחנו חייבים להסביר אותו, זה ההסברים. עכשיו, אם נאמר שזה ההסבר, ולכן נשים פטורות, נשאלת השאלה, הרי יצא חתן מחדרו וקלה מחופתה, במלחמת מצווה, מה ההסבר בזה? אז מסבירים האחרונים שההסבר הוא ככה. מה, החינוך לא ידע את זה? בטח שהוא ידע את זה. אז אומר, אז אומרים אישה לא נלחמת, אז אומר לך נכון, לחבס ולבשל. נו, אז גם שתקרא זכור בשביל לחבס ולבשל. אז הסבירו האחרונים שהקריאה היא בשביל להשריש את השנאה בליבנו. שאשר קרחה בדרך, אנחנו היינו פצועים, חבולים מכל מה שעברנו במצרים. שנים, עשרות בשנים, שנים רבות של שעיבוד נפלא. עד שיצאנו משם במאמץ עצום. ואנחנו בדרך כמה ימים הולכים והוא בא להילחם בנו. זה מעשה שפל ביותר. ויזנב בך והתעלל בנו והוא עשה מעשים שלא יעשו וצינן את הקדרה. אז לכן להשריש את השנאה בלבנו. שלא תבוא ותתחיל לשאול שאלות. מה עשה לי? הוא חמוד, הוא לא עשה כלום. היה פעם סכסוך.
שכחנו מהסכסוך ולא קרה כלום, אומר לך לא, תשריש את השנאה במה שהם עשו לנו. כדי למה כל זה? צריך לרצוח ולהרוג, שזה דבר מאוד קשה. זה מאוד מאוד מצווה קשה, אחד מהמצוות אולי הכי קשות שיכול להיות אי פעם, זה מצוות מחיית המלאק. ולא לחינם ויחמול שאול על העם. זה לא פשוט, להרוג ילדים, תינוקות ונשים שלא עשו לך כלום. זה סכסוך לפני 3,000 שנה, שאתה עכשיו בא פורע את החום, ולהרוג, זה לא פשוט. אומר לך, אתה צריך להשריש את השנאה בלב מגיל קטן, כל השנים אנחנו קוראים את זה ומשרישים את השנאה בלבנו, כי לדעת שזה מה שצריך לעשות. עכשיו, אישה, כדי להיות לבשל וכדי לתפור בגדים, כמו שתקרא לזה פיקוד העורף או אגה, זה לא בשביל זה צריך שנאה ולא צריך להשריש את השנאה. היא לא צריכה בשביל זה להיות מחויבת בזכור. מי שנלחם פיזית וצריך להרוג, לעשות מעשים אכזריים שכאלה, אז הוא צריך להשריש את השנאה. אבל אישה שהיא לאו בנות מלחמה נינו, נכון, היא תבוא והיא תעזור והיא לא תשב בחיבוק ידיים, אבל בכל זאת היא לא צריכה להשריש את השנאה. זה הסבר להסביר את החינוך, כן? חייבים להסביר משהו, זה לא חינוך היה אדם גדול. אז זה ההסבר להסביר את החינוך. הכל מתיישב במקומו בשלום. ככה האחרונים שקדו להסביר את החינוך. אז חוזרים לעניינים. לפי דברי הרב, זה רק מי שחווה משהו איתם, אז הסתה אותם בצורה. נכון? נכון? אם יגידו לך שהמלאק זה הגרמנים, או יגידו לך שהמלאק זה הפלסטינים, אתה תעשה את המצווה הזאת עם עוד... רגע, אתה תעשה את זה בשמחה, נכון? אתה תעשה את זה במצפון שקט. אבל אם יגידו לך שיש איזה עם אחד שם בגורגוריה, אני יודע איפה, שבאפריקה, אם זה המלאק, אתה הולך לעם שאתה לא יודע ממנו, לא עשה לך שום צרות, אתה לא מכיר אותו ולא יודע ממנו, אתה מתלבש עליו ועושה עליו אמבוש והורג את כולם, אנשים, נשים וטף. זה קשה? זה מאוד קשה לעשות את זה. אלא אתה צריך להשריש את השנאה, לחדל את זה. נכון? אתה מצווה על זה, זה מה שאנחנו צריכים. אבל ברגע להיות בפיקוד העורף ולדאוג לבישולים ותפירה, לא בשביל זה צריך להשריש את השנאה, אז אישה פתורה. בסדר? זה כל זה הסברנו, שיטת החינוך להסביר את הדברים. אם נלך... מה? כן. אוקיי. ויש סבירות גבוהה שהם עמלק. אפשר לומר משהו? נראה לך שזה לא קשה. נראה לך. זה מאוד קשה להרוג. ואבא חידש שאי אפשר להרוג את עמלק ביריות עם אקדח. כי זה שחרור של קפיצים וכמו מצוות עשה אי אפשר לקיים בחשמל. וכמו מצות מכונה וציצית. אי אפשר לצאת ידי חובה בכפתורים ולחיצות. אלא צריך פיזית עם סכינים. עבודת יד, כן. חינה וקצירה. כן? גרמי, לא גרמה, גרמי. בהלכות נזיקין הוא חייב, גרמי. אבל בדין של מצווה זה לא נקרא מצווה. זה כלום. לא, אתה מפספס מצווה. אתה שתצריך, בשביל זה נותנים לך את זכור, אני רואה שאתה לא מוכן עדיין. אתה צריך להיות מוכן. כאילו... כן? זה המצווה, זה מצווה מאוד גדולה. ומצווה זה חייב להיות בדרך טבע ולא בדרך של נס. אסור שיהיה מצווה בנס. כל המטרה של המצוות זה לברר ולתקן את העולם. מה החוכמה? הקדוש ברוך הוא יכול להעלים אותם ושלא יהיה ממלאק בכלל. הקדוש ברוך הוא יכול לעשות הכל לבד. הוא צריך אותנו. אלא מעשה הדרך יחשוף. הקדוש ברוך הוא רוצה לראות איך אנחנו עושים מצוות. מעולם לא שמענו מושג כזה שאפשר לקיים מצווה בנס. ככה בעל התניא מדבר על זה באריכות. לא שייך נס במצוות. חייב להיות טבע ממש, פיזי, לכל דבר. אז לכן, אז זהו, זה שיטת החינוך. אם כן, אנחנו עכשיו, יש לנו שאלה גדולה. אם זה ההסבר של החינוך, שנשים פטורות למה? כי זכור תלוי בתמחה, זה שואל הבן איש חי, הנה היום, היום יש לך סנחיריב בלבל תאומות. אם סנחיריב בלבל תאומות, יש לך תמחה או אין לך תמחה? אין לך תמחה היום. אתה לא יודע מי זה, אפילו אם תרצה, יש לך משאלת לב מאוד טובה להרוג את המלאק, אבל אין לך מידע, מי זה? אין לי אפשרות גם לדעת מי זה, ואני לא יודע מי זה. אם אין לי אפשרות ואני לא יודע מי זה, אין לי מצווה תמחה. אין לי. אם אין לי, איך יש לי זכור? עד שאתה דן על נשים, זה השאלה על החינוך עכשיו. אם החינוך אוחז שזכור דאורייתא,
והוא פותר נשים כי זכור תלוי בתמחה, אז גם גברים פטורים, ממה נפשך? אם זכור תלוי בתמחה, סנחיריב בלבל את האומות, אז אין בכלל זכור דאורייתא, גם לגברים לא, לא רק לנשים לא. וזה שיטת הבן איש חי, הוא לא שואל, הוא פוסק. הבן איש חי אומר, להלכה היום זכור דרבנן, כי כמו החינוך זכור תלוי בתמחה, אז ממילא זה דרבנן, כי סנחיריב בלבל את האומות. אבל בשיטת החינוך, משהו פה סתירה, לא מובן מה הוא רוצה. ממה נפשך? מובן השאלה? מובן? מה התירוץ? התירוץ הוא שבאמת היום זכור זה דאורייתא. למה? כי זה אקטואלי לכל דבר. ולמה לקרוא לזה? לא אקטואלי. זה ממש אקטואלי. ואפילו שסנחיריב בלבל את האומות זה אקטואלי. למה? במהרה יבוא משיח צדקנו, וזה יקרה בבת אחת. הוא לא יודע... 10 שנים קודם, או 3 שנים, חודשים קודם הבחירות, אין, פתאום יבוא האדון. זה קורה בין שנייה, מהפכה עולמית, נכון? עולמית ממש, כן? היסטוריה. זה יקרה, זה חייב לקרות בשנים הקרובות, אין לנו הרבה אפשרויות, אנחנו עוד 20 שנה, בשנת תף כבר, כן? מה נשאר לעולם? מיניה. קלו כל הקיצים, הוא ממשיך בפתח, הוא מגיע, זה עניין של שניות ודקות, זה עניין שהוא מגיע. דבר ראשון שהוא עושה, מלך המשיח, מה הוא עושה? מקבץ נדחי ישראל, אוסף את כל היהודים מכל העולם. מצווה שנייה שמוטל עליו לעשות, להרוג את זרו של המלאק. גיוס כללי, וכמובן מי שמתגייס זה רק איש הערב ורח לבב, רק הצדיקים. צריך להיות צדיק כדי להתגייס לצבא של המשיח, זה לא סתם. ואז יוצאים להרג המוני בשיטת דאעש או מה שלא יהיה להרוג את המלאק. למה זה לא אקטואלי? זה קורה בין שבוע, בין לא יודע בכמה ימים זה יכול לקרות. אבל עד שיבוא בינתיים זה... בינתיים? אבל אני לא אתחיל להעביר אותך סדנות שנאה כשיבוא משיח. כשיבוא משיח כבר לא צריך סדנה. בטח שצריך. המצוות הן טבעי לגמרי. שום נס אין פה. חייב להיות טבע פה. הצדיקים אלה שיתגייסו לצבא של המשיח. הצדיקים, הקדושה והרצון לקיים את המצווה היא חזקה בעצם. לא צריך סדנה. אתה לא מתכונן לדעת. ועמך כולם צדיקים. מה? לא, תמחה זה... צריך למחות אותם כמה שיותר. יש חידוש גם הגאון מצ'יבין, הוא מביא את רש"י בפסחים לגבי... הגמרא דנה במסכת פסחים, הוא ימחה את הפסח, אם הוא עובר בלב. אומר רש"י, ימחה את הפסח כמו תמחה את זכר המלאק. אומר, מחה את הבשר, מאח אותו, פספס אותו. אומר, משמע מרש"י, שאפילו אם אתה לא הורג את המלאק, אלא אתה מוחה בו, מכה אותו, מפספס בו, זה גם נקרא מחיית המלאק. חידוש גדול. לא שרוצים בזה ידי חובה ולא צריך להרוג אותו, אבל לפחות זה גם שלו. רגע, רגע, בוא נתפוס ראש. אז ממילא זה כן אקטואלי. אתה לא יכול שיבוא משיח פתאום לסנות את המלאק ולהרוג אותו. זה לא הולך כך. אנחנו צריכים מגיל קטן, וזה מה שעשינו. זה חינוך של מגיל אפס. מגיל אפס אנחנו סונים את המלאק, מגיל אפס אנחנו יודעים שאנחנו צריכים להרוג אותו, ואנחנו מחכים לרגעים האלה. ולכן, כשזה יהיה אקטואלי בעזרת השם, נזכה, נחיה ונראה, אנחנו נעשה את זה. לכן, זכור, דאורייתא, למה לא? נכון שהיום זה לא אקטואלי, אבל עצם הדבר שמשיח פתאום מגיע, זה אקטואלי. למה זה לא אקטואלי? מובן? לכן זה הסבר בחינוך, זה לא איזה הסבר עם באוויר. חייבים להסביר את זה, הרי החינוך אומר לי שזה דאורייתא, ונשים פטורות וגברים חייבים. מה השאלה? מה הדימה? יש פה סתירה בדברים, מנעובה. התירוץ הוא שזה אקטואלי לכל דבר, רק נשים פטורות, כי אליו בנות, מכל מענינו. אבל אנחנו, יש לנו את מצוות תמחה. מתי? חכה כמה רגעים, תראה את זה בעיניים, מה פירוש? בעזרת השם, אוטוטו, זה עניין של רגעים. ואם אתה לא משריש את השנאה מגיל קטן, זה לא יעבוד לך. יש דברים שחנוך חנה רפיד דרכו, גם כי יזגין לא יעשו ממנו. זה קורה הרבה, תדע לך, שזה בסטיגמות של עדות. יש דבר כזה של עדה מדברת נגד עדה אחרת. לא נכנס לפרטים, זה אשכנזים וספרדים, או מרוקאים ותימנים. יש דבר כזה שזה בא מהבית. מהבית, מגיל קטן, אתה שמעת בבית שההורים מדברים, או מדברים, אומרים בלשון גנאי על איזה עדה.
זה תדע לך, זה לא יוצא מהבן אדם. זה לא יוצא ממנו. הוא יש לו את העיוות השכלי הזה, אבא קורא לזה מחלת נפש, של הסטיגמה נגד עדה מסוימת. מה אתה מדבר? כאילו, יש לכל מקום צדיקים ורשעים, ובגיהינום וגן עדן, כולם מכל העדות והחוגים. אין דברים כאלה באיזה מקום ששואלים איזה מפלגה אתה או איזה עדה אתה. זה מושג מעוות, מעוות בשורש. אבל עצם הדבר שההורים שלו דיברו ככה, זה נכנס אצלו, זהו זה. זה מאוד קשה להוציא את השפת אם ואת החינוך שקיבלת מגיל צעיר. זה ממש חמור. אז אנחנו צריכים, מנצלים את זה בדבר החיובי. בשנאה לעמלק, זה מה שיש לנו. להבדיל, להבדיל, לפי הבדלות, השונים שלנו. אויבי איתך כמלי מצוותיך, הפלסטינים מגיל אפס, הם מחונכים לשנאה נגדנו, בלי דעת. אין לי בעיה להגיד שם המלאק, אבל תכליס זה המצב. זה שנאה מגיל אפס, שהוא גדל על חינוך של שנאה. יש לך פתרון לדבר כזה? לעולם אין פתרון. אתה יכול לשנות חינוך. זה מצב. לכן גם אנחנו הושרשנו והוטבע בנו העניין הזה של מחיית המלאק, שלא מחכים לרגע האחרון, אלא מצוות זכור דאורייתא. שוב, הסברנו למה לא, אבל אנחנו מסבירים למה כן. אז יוצא. שבשיטה שאומרת שגם כן זכור זה כל רגע ורגע שמצא לקיים מצווה דאורייתא של מחיית עמלק, וככה זה פשט רבנו ארי שאומר וקירבתנו מלכנו לשמך הגדול, שצריך לכוון לשמך הגדול, אין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימח זרעו של עמלק. זה כפשוטו, מחיית עמלק, זכירת מחיית עמלק הוא כל רגע ורגע מצווה מדאורייתא. מה שבספר תורה ומה שזה בשבת מסוימת לפני פורים, זה כנראה לא דאורייתא אלא דרבנן. מה שמרן הביא את זה בשולחן ערוך, בשם יש אומרים, בתורת חומרה, לא שזה כפשוטו. בתורת חומרה, כן, למה לא? בסדר? ככה פחות או יותר יוצא לנו. הרמב״ם. דאורייתא. הוא לא אומר כל יום, זה העניין. זה שאלה איך ללמוד את הרמב״ם. החרדים למד בדעת הרמב״ם שזה כל יום וזה. זה חרדים למד בדעת הרמב״ם. מה? אוקיי, נכון. זה השאלה איך ללמוד את הדברים. זה מחלוקת ראשונים איך ללמוד את הדברים. אין ספק שיש לנו כמו חמש ראשונים שאומרים זכור בפורים דאורייתא. שבת לפני פורים. זה האשכול הראשון שאומר את זה, והסמק ועוד חמש ראשונים. בסדר, מה נעשה איתם? אני לא יודע, קשה להסביר. החינוך שואל עליהם, איך אפשר להבין את זה? בסדר, זה שיטות ראשונים, מה לעשות? ומרן מחמיר כמותם, בתורת חומרה, למה לא? אין לנו בעיה להחמיר, הכל בסדר. נפקמינה לנשים, בוא נסכם. נשים לעניין זכור, קשה להגיד שהן חייבות. ותמיד הן היו פטורות, עד שבא רבי נתן אדלר ועורר את העניין הזה שהן צריכות לבוא והכל. והרב אלישיב עוד מחמיר ואומר שהם חייבות לבוא לא במניין של נשים, אלא חייבות לבוא במניין של הגברים, כי מרן אמר בעשרה דאורייתא. נכון? אז ככה שיש פה הרבה חומרות, ולמה לא להחמיר? אין לי בעיה להחמיר. אבל אם היא לא הצליחה ולא הגיעה, אל תעשה מזה סיפור, לא קרה כלום, ומעיקר הדין נשים פטורות. קשה להגיד שנשים חייבות. זה חומרה טובה, זה טוב להחמיר, אין לנו בעיה להחמיר, אבל להגיד דאורייתא ממש חייבות, זה קשה לבוא ולחייב פה. בסדר? כל שכן שפרה היא פטורה. מה השאלה שפטורה אנשים פטורות? מחודש לגמרי? מה עבר המנה בכלל? כן? לגבי הגאון מבין לחזב סופר, הם היו על בטוח, אומרים שהם קיימו את המצווה, הם היו בטוחים והם סברו שזה דאורייתא. כן. ההסבר למה דווקא בעשרה דאורייתא, גם האחרונים מדברים בזה. כי מצוות מחיית עמלק היא עניין ציבורי ולא עניין פרטני. אם אני בתור אדם יחיד יחליט להראות חיית זרוע של עמלק, זה שייך? זה מציאותי? אם אין התארגנות ציבורית, לא שייך לעשות מעשה שכזה. לכן כאילו חייבו את זה בציבור, זה ככה ההסבר של האחרונים להסביר את הדברים. טוב, שיהיה איך שיהיה, אנחנו משתדלים להחמיר ולהוציא ספר תורה הכי כשר, ולכוון לצאת ידי חובה דאורייתא למי שאפשר, לדעות שאומרים שכן, למה לא, ולחפש את המבטא הטוב ואת הדקדוק הנכון וכו'. כאן יש שאלה גדולה על יואב. נשאלת השאלה, אם היו קוראים בבית ראשון, היו קוראים זכור דאורייתא, איך יואב אמר זכר עמלק, זכר עמלק, עד שארור עושה מלאכת השם רמיה, גמרא בבא בתרא, דף כ"א עמוד ב', והוא הלך הרג את הרב שלו, יש אומרים, או נדע אותו, שהוא לימד אותו זכר ולא זכר. ולכן יואב לא הרג רק את הזכרים. אם זכור דאורייתא, מה שייך? מה? גם זה קשה. מה? אז הוא אומר לך, איפה הוא היה בקריאת התורה? הוא היה בצבא.
ולא היה ספרי תורה בצבא. וקיצור, זה מאוד מוזר לבוא ולומר שהיה קריאת התורה והכל, והוא לא קלט מה קורה. ההסבר הפשוט הוא כנראה ככה. יש בניקוד האמיתי של הסגול, שהסגול זה אה ולא אה. זה לא רק תימנים, זה הניקוד הבבלי העתיק. ניקוד הבבלי העתיק אומר שהסגול זה אה ולא אה. מה שהיום אנחנו אומרים סגול אה זה שיבוש. ככה זה נראה יותר נכון. לא מצד התימנים, אלא זה ניקוד הבבלי העתיק. אם ככה, איך קוראים את זכר המלאק? זכר המלאק. דומה לזכר. השיבוש מובן. אם אני קורא זכר, זכר וזכר זה שתי עולמות. אם אני אומר זכר המלאק, נשמע זכר, זה לא כזה, זה לא, זה מאוד עדין. זכר, זה האמיתי יותר עולמות. מה שהתימנים אומרים זכר, נכון? ככה אומרים זכר, זה הניקוד האמיתי שהיה צריך להיות. אנחנו, הניקוד הבבלי העתיק הקדום, היה סגול זהה. ורשי כותב ככה מפורש בפרשת מקץ על התורה. שרשי מפורש בפרק מבית, כן, חושב פסוק ח' מפורש. אוכל לערים, אוכל, אומר רשי שמה, שסגול קוראים לזה אה. זה רשי מפורש אפילו. כן, סגול זהה. אז אם זה זהה, אז... לא, זה... להרגיש את זה על יואב, זה כתוב או שכבודו? אני חושב לבד. טוב. קשה אבל רבי. מה? קשה מאוד. מה, אנחנו כל הלכון טועים, כולם טועים, אומרים זכר, אומרים... זה מחקר... זה מחקר קדום, אני אומר לך. זה ניקוד הבבלי העתיק. ראשונים שלנו טועים? לא ראשונים. מי אמר לך שהם לא קראו זכר, סגול, רש"י אומר שכן, אז מה יש להגיד? אז אפילו אצל אשכנזים זה היה ככה, מה יש להגיד? ניקוד הבבלי העתיק זה ככה. אם זה רק תימנים היה, חירשתי. אבל אני אומר לך, ניקוד הבבלי העתיק. אין לי בעיה, תימנים טועים, אמרתי, חירשתי. אבל אחרי שזה גם ניקוד בבלי העתיק, מה יש לך להגיד? מפורש אתה רואה שזה לא רק תימנים. נכון, תבין. אין לי בעיה, תבין. לא משנה. מה, מה? הסגול הבבלי הקדום היה? אה? היו אומרים אה? הביטוי של הסגול היה? כל בעלי המחשבים יכולים לחפש את זה, יעשו בזה, בניקוד הבבלי הקדום ויגיעו לזה. הניקוד הבבלי העתיק היה שסגול זה היה, כמו התימנים. בסדר? יש דברים שלא, אבל זה כן. הסגול זה היה. אה? אוקיי, דרשות, יופי. עם סגולה. כן, בסדר. מצוין. זהו, מסודר. עכשיו, יש הרב שטרנבוך רוצה להחמיר פה חומרה מעניינת. יש שם אמרו תוספות במסכת ברכות, בדף ממי עמוד ב', אומר, לעניין יצא מוציא, אם אדם מוציא את חברו ידי חובה, לא יצא מוציא, אם אדם מוציא את חברו ידי חובה, בלשון הקודש והוא לא מבין את השפה, במגילה כתוב מפורש שיוצא ידי חובה, נכון? מי שקורא מגילה בלשון הקודש, למה? אנטו החלנה נחש דרבנים, בני הרמחים מבינים מה אומרים? אומר הריבה שאנו כן מבינים, אבל עמי הרצות ממבינים זה הכוונה, כן? אומר, במגילה מפורש, אפילו אדם לא מבין, לא מבין עברית, לא יודע לשון הקודש, יוצא ידי חובה לכולי אלמא, דינא דגמרא, שיוצאים ידי חובה משום פרסום מניסה ויוצאים ידי חובה. אין שום ספק בזה. השאלה פה, איך להסתכל על קריאת התורה? בברכת המזון, שולחן ערוך החמיר בזה, שאסור להוציא ידי חובה את השני, אם הוא לא מבין עברית, אם הוא לא מבין לשון הקודש. לא נאמר ההלכה הזאת רק במגילה. אבל בברכת המזון מחייב, זה תוספות גם בברכות, ומחייבים שצריכים להבין, ואם אתה לא מבין, לא יוצאים ידי חובה. ולכן נאמר ברכת המזון בכל לשון. או שהוא בעצמו יברך אפילו שהוא לא מבין יצא. אבל לצאת ידי חובה שומע כעונה, אי אפשר אם אתה לא מבין. ומרן החמיר ככה להלכה. שיטת הראש להקל בזה. המנהגנו להקל בזה כמו הראש. מי אומר ככה? רב פעלים, חלק ד' סימן למד ג'. אבל בכל זאת השתדלו להחמיר בגלות,
פעם נשים לא ידעו, בפרט נשים, לא מדבר על גברים, אנחנו הכרנו גם גברים כאלה, כן? שלא ידעו לקרוא, אבל לא להבין. נשים לא היו מבינות עברית פעם, נכון? ברוך השם, היום ממש זה אחד מהדברים הנפלאים שיש לנו פה בארץ ישראל, שכל יהודי, באשר הוא יהודי, ברמה הכי נמוכה שלו, יודע עברית ויודע קרוא וכתוב במידה מסוימת. מה זה, זה לא פשוט בחוץ לארץ עד היום. ממש לא, יש הרבה חוצניקים שלא מבינים עברית. מה? ממש זה אחד החסרונות העצומים שיש בבריאה. זה דבר גדול מאוד לדעת לשון הקודש. מובן מרבי יהודה בר יקר, רבו של רש"י, שלמה אמרו חכמים אל יתפלל אדם בלשון ארמי, כדי שלחייב אותו שילמד לשון הקודש. זה מאוד קשה ללמוד לשון הקודש. למה מחייבים אותו? כי כך הוא ידע לשמור מצוות. אם אדם לא יודע שמות, לא יודע לקרוא עברית, לא יודע לשון הקודש, הוא לא יודע לקרוא בתורה, לא יודע הלכות, לא יודע כלום, הוא מנותק מהכדור. איך הוא יהיה שומר תורה ומצוות? יעבור הרבה עבירות בבור ועם הארץ. מחייבים אותו, אומרים לו, התפילה שלך לא מתקבלת, אתה מפלל בהבנה, בלשון הקודש בהבנה. אז הוא יעבוד על עצמו, הוא צריך כסף, צריך בריאות, צריך פרנסה, רוצה להיות קשר עם בורא עולם. אז הוא מתחיל ללמוד את השפה, הכריחו אותו, אומר הרבי יהודה בר יקר, זה סיבת ההכרח שחכמים שקדו על תקנתם של ישראל. אז ממילא, בחוץ לארץ שלא היו מבינים לשון הקודש, אז היו משתדלים לברך ברכת המזון, הם בעצמם. הם בעצמם. עכשיו, לכן, זה הסיבה למנהג שהיו אומרים בקידוש, ככה רב פעלים אומר, שהיו, המקדש היה אומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם. וכל הבני הבית היו אומרים יחד עם הבעל הבית, אשר קידשנו במרגון, נכון? עד מקבוך אתה השם, שבעל הבית מסיים כדי שבת. מה זה הדברים האלה? למה היו עושים את זה? בשביל הבעיה הזאת. ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, כולם מבינים במידה מסוימת. אבל אשר קידשנו לא היו מבינים, כדי לצאת ידי חובה באמירה ולא בשמיעה, ולהרוויח את שיטת מרן, מה זה? שולחן ערוך החמיר את זה. לכן היו אומרים בדיבור להרוויח את זה. ככה הפעלים מחמיר, שצריך ככה לנהוג. ואפילו שזה חיצו באמירה, חיצו בשמיעה, יוצאים ידי חובה ברכה, חיצו באמירה, חיצו בשמיעה, וככה פסק מרן בשם מרן, שככה מנהג פשוט, בסוף סימן נונטט, בהלכות פורסת שמה, שם מרן אומר, המנהג פשוט, שיוצאים ידי חובה, חיצו בשמיעה, איך? גם בבית הכנסת היו עושים את זה, היה חזן הפורס על שמה אומר, ברוך השם מכן מלך העולם, וכולם אומרים אותו, אשר בדברו, מעריב, ערבים, כאילו, ככה היו עושים, בסיום הברכה, יוצאים ידי חובה מהחזן, אפילו עד היום תימנים ככה נהגו. לא, חוץ מזה, היו ככה, הברכה כאילו יוצאים מתוכה מהחזן. עד? אחד אומר הכל. מרן אומר אחרת, מרן אומר שחצי לצאת מזה, מראובן ושמעון אי אפשר. אבל כשאני אצא, זה ההסבר, שחצי ברכה מזה, חצי, זה אותו תוספות גם, זה אותו סוגיות הכל. חצי ברכה ברכת המזון מרובן, וחצי משמעון אי אפשר. אבל כשאני אומר חצי, והוא אומר חצי אפשר. זה ההסבר. זה לא סותר לדברי הרן. ככה קהילות יעקב קניבסקי הסביר, וככה יש לי תשובה בחווה דעת, ככה הלכה למעשה. וככה מנהג פשוט. מה, יש מה לדבר? טוב, זה משהו אחר. המגילה זה הלכות אחרות, ברור. השאלה פה עכשיו בנוגע לזכור. הרב שטרנבוך מחמיר בזכור ואומר, אם אתה לא מבין מה אתה קורא בזכור, לא יצאת ידי חובה. למה? לשיטת המרן, שאפילו בלשון הקודש, אם אתה לא מבין לו, למשל, אומר ולא ירא אלוהים, מה זה ולא ירא אלוהים? חלוקת גדולה בראשונים, האם לא ירא אלוהים הולך על מי? על עמלק או על עם ישראל? אז הוא אומר, צריך ללמוד, יש שתי הפירושים. ואותו דבר, עייף ויגע. מה זה עייף? מה זה עייף? מפרשים הראשונים, צמא. מצמא. מצאתי באיזה ראשון במסכת שבועות, הרי מיגש, אומר עייף משלהב אלאה, עייף כפשוטו. אבל כולם, רש"י וכולם על התורה, עייף צמא. אונקלוס צמא. למה? אצל עשיו שבא ברציחה, עייף. אין לי בעיה, פה אצלנו. פה לא היה רציחה. פה עם ישראל ואתה עייף. מה זה אתה עייף? לא, עייף פירושו צמא. ככה אומר? אתה מבין? אנחנו קוראים זכור ולא מבינים אפילו פירוש המילים. אומר הרב שטרנבוך, הרב חייב להסביר את הזכור לפני הקריאה. אומר אם לא כן, יש מקום לומר אולי שלא יוצאים ידי חובה. אבל זה חידוש, למה?
כי בקריאת התורה יש לנו דין שאפילו שלא מבינים יוצאים ידי חובה. והראיה הגדולה ביותר, פרשת שבוע, פרשת משפטים. שהארץ עולה לתורה פרשת משפטים, לא מבין ממינו משמאלו, מה זה שומר שכר, מה זה סוחר, ומה זה כל ההלכות שיש שם, כי תצא אש ומצא קוצים, הוא לא יודע מה חיים שלו שום דבר. עולה, מברך, האם מישהו יגיד לי סברכות לבטלה, כי אתה לא מבין עניין? לא. יש לנו כלל, ככה בעל התניא כותב את ההלכה הזאת, שתקנת חכמים שבתורה אפילו, עלייה לתורה, אפילו עם הארץ גמור, עולה לתורה ויוצא ידי חובה, ולא דורשים ממנו להבין מה אתה קורא. לא, לקרוא יחד איתו, זה כתוב בשכמו שצריך, למה, לא אמרנו, צריך לקרוא בשקט, אבל הוא יוצא ידי חובה, והוא מוציא ידי חובה אפילו שלא מבין. אז מי אמר שזכור, זה לא חלק מקריאת התורה, להגיד אחרת. כאילו הוא רוצה לומר שזה משהו אחר מקריאת התורה, אם נאמר שזכור דאורייתא, ואם נאמר שזה משהו אחר מתקנת חכמים, יש מקום לחשוש כאילו לדבר הזה, מובן. זה כאילו חידוש גדול של הרב שטרנבוך, ולמה לא? למה לא? בכיף, להחמיר תמיד יש מקום. לא, פה, רק פה. אבל אנחנו פה עכשיו. כן, אמרנו שתי פירושים. צמא זה רוב הראשונים, ובכל זאת גם עייף כפשוטו. יש צד לומר ככה ויש צד לומר ככה. לא משנה, ככה אומר. אז איך שיהיה, צריך להבין את הפירושים ולדעת שזה מה שמדובר. עכשיו יש לנו בספר מערכי לב של הגאון הגדול החקרי לב, זה ספר נפלא, זה ספר דרושים של החקרי לב, הוא היה איש אלוקים קדוש, הדרושים שלו יש להם עוצמה רבתי, זה לא סתם ספר דרושים, זה ספר עם הרבה גילויים, ספר ממש חזק, ממש חזק, הוא כתוב בכתב רש"י שבור וקשה לקרוא בו, לא חושב שיוצאו אותו מחדש, לא ראיתי מעולם, אבל זה ספר נפלא מאוד, ממש נפלא, הוא אומר, וגם כך כותב בספר ישמח ישראל מלך סנדו, שמה העניין שקריאת פרשת זכור דווקא בשבת לפני פורים. אומר יש לנו עניין, כל מצווה מקיימים אותה, מחשבה, דיבור ומעשה. מחשבה ודיבור אנחנו מקיימים עכשיו, ועל ידי זה אנחנו גורמים, על ידי המחשבה ודיבור, הוא לגרום את המעשה. ראשית חוכמה בהקדמה כותב את זה, וגם רוחם הקדוש, שהדיבור מביא את האדם לידי מעשה, שזה יש בזה חשיבות גדולה. ולכן אומר, יש לנו זמן המסוגל לכל דבר, נכון? זמן המסוגל לחיזוק בעניין התורה זה מתן תורה. זמן המסוגל לעניין יראת שמיים זה קו היראה, זה ראש השנה ויום כיפור. זמן המסוגל לאמונה מחלה דמנותא זה פסח. כל חג יש לו את המסוגלות שלו. מתי זה זמן המסוגל למחיית עמלק? זה פורים. אז הרגנו 75 אלף עמלקים. עשינו היסטוריה. אז היות שזה זמן המסוגל, ומשבת מתברכים כל יומיים, לכן אנחנו מצווים לעשות את זה במחשבה ודיבור דווקא בזמן הזה, כי זה הזמן המסוגל, ואנחנו פועלים את זה על ידי דיבור ומחשבה, וככה השם יעורר עלינו רוח ממרום, שנזכה לעשות אותו גם על ידי מעשה, כן? הסבר בפנימיות, זה הסבר אמיתי, מה שכאן תמון בדבר הזה. אז לפני שהפורים, לא היה את הגילוי הזה, עוד לא ידעו שיש זמן מסוגל בזמן הזה דווקא. ברוך השם, על ידי פורים התגלה לנו, שזה הזמן המסוגל, לכן תקנו חכמים דווקא את הזמן הזה. אבל אנחנו מחויבים לעשות כל אשר ביכולתנו. אז במעשה לא זכינו עדיין, ונזכה נחיה ונראה, אבל במחשבה ודיבור יש לנו את החיוב, ולכן זה החיוב שיש לנו לעשות את זה דווקא בזמן המסוגל, בזמן הזה דווקא, כן? עכשיו גם כן מובא בספרי החסידות, שעניין שזכור פועל פעולה בנפש האדם. קליפת עמלק אומר יושבת בעורף, זה באריזה. זאת אומרת ככה, עמלק בא תופס אותך בדרך, בצאתכם ממצרים. מה זה בדרך? מה העניין של הדרך? עם ישראל יצאו ממצרים, הם היו אנשים חסרי דעת. התורה פעם ראשונה שמשה רבן פוגש את עם ישראל ואומר להם, אלה אתכם מעוני מצרים, אל ארץ זבת טובה ורחבה, זבת חלב ודבש. יש פירוש פיזי, אבל זה לא פיזי, זה רוחני. עם ישראל במצרים היו בעניות הדעת. לא היה להם שכל, לא ידעו תורה, לא ידעו כלום. אין להם אמונה קטנה, יהודים כאלה. יהודים עם שכל קטן. לא ידעו הרבה, לא היה להם תורה, לא מצוות, מה היה להם? אבל הנה אתכם מעוני מצרים, עניות הדעת. אל ארץ טובה ורחבה, זה רחבת הדעת. דור דעה, הם היו מאפס, אפס שבאפסים, דור השפל ביותר. הגיעו לדרגה הגבוהה ביותר בבחינת הדעת, נכון?
דור דעה, יש לך יותר מזה, אף אחד לא הגיע לרמה שלהם. דור דעה, בבחינת שכל וידיעות, הם קיבלו, שתו מן, ושתו בעיר השם מרים, ואכלו מן, ויאללה, הרביצו אותה, והיה להם, לנתן, כן, ממש, היו גאונים, הגיעו להשגות גבוהות בבת אחת. עכשיו, המלאק תפס אותם בדרך. ברגע שאתה במצב של לא אמונה ולא במצב שקטנות המוחין ועוד לא הגעת להשגה ברורה, הוא תפס אותם, אמר להם, אתה מבין מה אתה עושה? אתה יודע מה אתה עושה? אתה מבין עניין? לא. אז מה אתה עושה? הוא לחם בעניין של האמונה התמימה הזאת של לקבל דברים אפילו בלי לדעת. ולכן הוא תפס אותם דווקא בדרך. אחרי שהם הגיעו להשגה וידעו, הם ימי לדבר. המלאק יתחיל איתך, צפצף עליך, מה אני מבין, אני יודע, הכל בסדר. הוא תפס אותם בדרך, הוא ניצל את הזמן הזה של הדרך, שהם במצב של חוסר מידע, ואז הוא רצה לקרר אותם ולעשות בהם עניין שלילי. לפועל, בנפש האדם, זה פועל ככה. אנחנו בגשמיות, שאתה רוצה משהו בשכל, זה פועל בך מיד ברגש. אתה אוהב משהו? רוצה משהו? אתה לא צריך לעבוד על זה קשה, ממחשבה לבוא ללב. זה קורה בצ'יק, אתה אוהב, רוצה, זה בא לך, אתה אהבה בלב, החשק. מה שאין כן ברוחניות, יש מחסום. אתה מבין בשכל טוב מאוד צריך לעבוד את השם. אתה מבין טוב מאוד שהחיים הרוחניים זה החיים העיקריים, ואדם לא לוקח איתו לו כסף ולא זהב. אתה מבין הכל, אבל בין הבנה למעשה, זה רחוק כמזרח ממערב, ירחק ממנו את פשענו. מי גורם את החילוק הזה? עמלק. וזה קליפת עמלק מונעת לנו וגורמת לנו את הפירוד הזה. זה הפירוד של יש לנו, שבין ההבנה בנשמה לבין הפיזי להביא את זה למעשה. ועל ידי קריאת פרשת זכור אנחנו מתקנים את זה במידה מסוימת בנפש האדם, שזה יתחבר לנו גם בנפש שקיים בנפש. בקריאה אנחנו פועלים את הפעולה הזאת. כמובן שהשלמות תהיה עד שהמלאק יימחה מהעולם, שאין השם שלם ואין הכיסא שלם. י' כזה השכינה, ו' כזה הבנים, הוא יפריד המלאק את הבנים מאבא שלהם. וזה נסיים מדברי זוהר הקדוש, והרשש כותב את זה בהקדמה, שיש לנו בזוהר פרשת בראשית דף כ"ה, שיש חמש סוגים בעם ישראל ערב רב, חמש סוגים. שתיים מהם יותר גרועים מעמלק, ומחטיאים את ישראל, בעם ישראל, והם יותר גרועים מעמלק, ומה שעמלק לא מצליח להחטיא את ישראל, הם מצליחים. וכשימחה זרו של עמלק, נמחה גם אותם. והרשש אומר את זה בלשם ייחוד, שהשם יזכה אותנו לקיים מצוות מחיית עמלק, ואת הערב רב שהם גירי דילהון, חצים שלהם. חלק מהעניין של מחיית עמלק זה להרוג שתי סוגים בעם ישראל, שתי סוגים בעם ישראל שהם מוגדרים כערב רב, שהם החיצים והשלוחים של עמלק, וזה חלק ממצוות מחיית עמלק. יבוא משיח, מי זו, מה? זוהר מביא את מי זה חמש הסוגים של ערב רב? דף בראשית, דף כ"ה. כן. רוב היהודים כמעט כלולים בחמש אמרנו. אבל רק שתיים יותר גרועים מעמלק. רק שתיים במחיית עמלק. רק שתיים נמצאים במחיית עמלק. אנחנו יכולים לדעת, זה עניין של נשמות. יכול להיות שתי אחים, אחד ערב רב, אחד לא. זה עניין של נשמות, זה לא עניין של תולדה. זה יהודים ממש. יכול להיות שתי אחים, אחד ערב רב, אחד לא. זה עניין של נשמות, זה לא עניין של פיזי, זה לא גוי, הוא יהודי לכל דבר, רק יהודי ערב רב. אנחנו לא יודעים הרבה ומחכים לביאת המשיח שיורד דרכנו. רבי חנניה בן עקשיא אומר...